אנחנו היום בג' תמוז, ג' תמוז נקרא בחב"ד התחלתא דגאולה. למה זה נקרא התחלתא דגאולה? כי הרבי הרייץ היה במאסר מתתוו בסיוון, בתפריש פי זין, זה 1900, היה במאסר מתתוו בסיוון עד לג' בתמוז. המאסר היה מאסר קשה מאוד, הרבי הוקה, היה שם איזה מקום נוראי, אפשר לקרוא את זה ברשימת המאסר. זה היה כמה שנים כמעט? לא, זה היה חודש. היה מאסר קצר, קשה מאוד. קצר, אבל איך אומרים, גדוש בעניינים. ויש שם, קרו שם המון המון נפלאות, אבל הבוטום ליין הוא שבדרך נס גזרו עליו גזר דין מוות. וזה מקום שהיו הורגים שם עשרות אנשים כל לילה, הרי ברצה היה שומע את העיריות, זה לא מקום של צדק, רוסיה. ובדרך נס, יש לזה הסבר גם בדרך הטבע, של אחד החסידים שמסר את הנפש על זה, הדובין, הרב דובין, שהוא היה בלטביה, לטביה ורוסיה רצו לעשות הסכם סחר ביניהם. והוא היה, הקול שלו, של הרב דובין, הוא המכריע היה האם להעביר את הסכם, הוא החבר כנסת ה-61 מה שנקרא, אם להעביר את ההסכם, היסר יעבור או ייפול. והוא אמר שהוא לא מוכן לתמוך בהסכם הזה מצד לטביה, אם לא ישחררו את הרבי הרייץ מהמאסר. ורוסיה הייתה מאוד מעוניינת בהסכם הזה, אז בדרך הטבע, שהחליטו להפעיל לחץ כבד ולאחר ממוסקבה, לאחר שכבר גזרו על הרבי הרייץ גזר דין מוות, אז הרבי הרייץ החליטו להמיר לו את הגזר דין ממוות לגלות. וזה היה בג' בתמוז. אבל באותה שנה הוא נסע, תכף נדבר גם מתי הוא נסע, זה היה ביום חמישי. אבל בשלב יותר מאוחר הוא הגיע לעיר קסטרמה, ואז בי"ב בתמוז הוא התבשר על כך שהוא חופשי ללכת, לצאת מהגלות. ואז זה הפך לחג הגאולה. י"ב בתמוז. י"ב בתמוז, כן. גם בעזרת השם נחגוג י"ב בתמוז, כן. אז נדבר על עניינים. עכשיו, מה העניין? באותה שנה שהוא יצא בג' בתמוז מהמאסר, אז לא ידעו אם זה יום טוב או זה יום של אבל. למה? כי גם גלות נחשבת מיתה, כמו מיתה. כי הרבי הרי סגור בעיר קטנה כזאת, נידחת מאוד, ולא יוכל להפיץ את המעיינות, לא יוכל לתפקד כרבי. יהיה מורחק מהחסידים, אז אמנם הוא יהיה חי, אבל חיים בלי קשר עם העולם, לרבי זה כמו מיטה. אז לא ידעו, ורק בי"ב בתמוז, כאשר הרבי התבשר על בשורת הגאולה, אז ככה הרבי מדייק, אז ידעו שג' בתמוז זה התחלת דגאולה. העניין הזה של ג' בתמוז. הרבי הרייץ התבשר שהוא חופשי ללכת ביום חמישי. הרכבת ברוסיה הרי נוסעת כמה ימים, והרבי שאל, מתי הרכבת תגיע? אמרו לו, בשבת. תגיע בשבת ליעד שלה. הרבי אמר, אם כך אני לא רוצה לצאת. עכשיו, אני אשאל אתכם, אתם קצת מבינות בהלכה. מקום שכל שנייה עובר מישהו ויורה למישהו אחר בראש, זה מקום שחילול שבת תופס שם? יש לך פיקוח נפש יותר גדול מזה? עוד על הפעם וחמתם של אותם כאלה שרצו להיפרע מהרבי הרייץ, קיבלו פקודה ככה לשחרר אותו, אבל אם הוא לא ישתחרר וישאר בידיים של החיות האלה עוד כמה ימים, מישהו יודע מה היה לבגורלו? הרי זה כמו להיות שבוי, אני לא צוחק, אצל הערבים, מחבלים כאלה, חיזבאללה כזה, ארגון כזה, שיורים, הורגים על ימין ושמאל. מידת ביטחון כזאת, שהוא הבין שזה איזשהו גזרה, שזה כבר ישמור עליו עד יום ראשון, לא יקרה לו שום דבר. אז קודם כל, ודאי מה שאת אומרת זה נכון, שלרבי יש ביטחון מאוד חזק, אבל אנחנו צריכים לנתח איך הוא עשה כזה דבר. הרבי מביא בשיחה שלו, זו שאלה שהרבי שואל, בסליקותי שיחו כרך כפחת. הרבי שואל, איך יכול להיות שהרבי הרייץ לא עלה על הרכבת, ואז היו פועלים
שהרכבת תעצור, הרי יש תחנות, היא לא נוסעת רצוף, יש תחנות, כל, זה אומנם תחנות כל 24 שעות או משהו כזה, ואז יהודים יפעלו שהוא ירד, ישבות ויעלה לרכבת הבאה, כן, היו יכולים לעשות השתדלויות, איך יכול להיות שהרבי סירב לכזה דבר והעמיד את עצמו בסכנת חיים? דרך אגב, זה לא בטוח שלכל אחד מותר לעשות כזה דבר. נכון. כי דמו בראשו. אם לדוגמה אומרים לך, ברח עכשיו, אתה אומר, אני לא אברח, למה? הקדוש ברוך הוא אמר לי שלאכול כשר, ואיפה שאני הולך, אין אוכל כשר. אז מה יגידו לו? אתה מת על קידול, מה עשית? היית חייב ללכת, ואחרי זה ידאגו לך. אתה לא יכול על סמך כאל, איך הוא עשה כזה דבר הרבי הרייץ? זה לא על המדים. אז בואו נראה. אז הרבי קושר בין הגימל בתמוז לפרשת חוקת. בפרשת חוקת אנחנו רואים מקרה מאוד מעניין. משה רבנו, אחרי שכולם צמאים, כי הבערה של מרים הלך והתחבא בין אבנים אחרים, מתבקש ללכת ולדבר אל הסלע, שהוא יוציא מים. משה רבנו מה עושה? מכה. אפשר לחשוב. מכה, מדבר, פעם שעברה גם הוא התבקש להקות, הוא הבין שעכשיו גם כן זה להקות. והקדוש ברוך הוא, יש חורי אף מאוד מאוד גדול על מה שהוא עשה. והוא אומר, יען אשר לא האמנתם בי להקדישני לעיני העדה, אתם לא תביאו את הקהל אל ארץ הקודש. מקבל את העונש הכי הכי קשה. וזה צריך להבין למה. הרי אתם מכירות את מנשה המלך, מנשה המלך שעשה את כל החטאים, שהוא נתפס על ידי האשורים, ועשו חורים בחבית שלו כדי שהאש תיכנס, אז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אם אתה מוציא אותי מפה, אני חוזר בתשובה ומתקן את מה שעשיתי. אז המלאכי השרת שמעו את ה... ראו שידעו שהקדוש ברוך הוא אב הרחמן, ושהוא ירחם, הוא ישמע את התפילה, אז הם חסמו את השמיים, והקדוש ברוך הוא חתר חתירה תחת כיסא הכבוד, עשה כמו מנהרה, שהתפילה שלו טטטק נכנסה ועלתה והתקבלה, הוא ניצל משם בניסים וחזר בתשובה. והוא היה רשע. אז איך יכול להיות שמשה רבנו, שהיה כזה צדיק הדור, שכביכול מעד בדבר כל כך קטן, לא הייתה עליו מחילה, וכל התפילות שלו, כמניין ואת חנן, לא הועילו לו. מה קרה? מה היה שם? בכל זאת, על חטא, אני אקריא לך מה שאומר עקדת יצחק, הרב יצחק הרמה. הרי שולחן והרי בשר והרי סכין לפנינו, הכל יש, הסעודה מוכנה, מבינים מה קרה שם, אמרו לו להקות, אמרו לו לדבר והוא עיקה, ואין לנו פה לאכול, אנחנו לא מבינים מה קרה שם, מה קרה? מה? כי מצוות השם למשה כתובה לפנינו, הבנו, הוא אמר לו, מה לעשות? והמעשה אשר עשה לא נעלם מנגד עינינו. אין שם משהו שאנחנו לא מבינים. אנחנו מבינים בדיוק מה משה רבנו עשה, ומה השם אמר לו, ומה ההפרש כחוט השערה שם. מבינים? ומחרון אף השם השתומם ליבנו. אנחנו לא מבינים איך מעשה כל כך קטן גרם לכזה כעס. ואין איתנו פירוש הזה שישכך את האוזן ביישוב הכתובים. ככה שהוא דן בזה, הוא אומר, אני לא מבין. בעל עקדת יצחק, איך יכול להיות שמשה רבנו כביכול לא היה לו מכילה על הדבר הזה? והרבי מתרץ את זה בצורה נפלאה, את המעשים של הרבי הרייץ על סמך הדבר הזה. נשים דגש, יען אשר לא האמנתם בי להקדישני לעיני העדה. מה זה לעיני העדה? זה חילול שם שמיים ברבים. רומזת התורה שחילול שם שמיים ברבים, אין לו, כן, רק המכן. חטא קשה מאוד. אם הוא היה אומר, אני אסע עד איזה מקום מסוים וישבות שם, חוץ מאלה של המקום שהוא שבת שם, כל השאר לא היו יודעים שהוא שבת שם. אז כלפי חוץ זה היה נראה שהוא נוסע ומחלל שבת. מצוין. זה אחד הדברים. ולכן הרבי אומר, אם הרבי הרייץ היה עולה על הרכבת, מה היו אומרים כל יהודי רוסיה האחרים? הרבי נוסע בשבת. נוסע. בשבת. אז אם הרבי נוסע בשבת, זה לא נורא לנסוע. קל וחומר,
מה אני יכול לעשות? אז אני יכול ללכת לעבוד בשבת. ברוסיה, אז הכי יכול ללכת לעבוד, ושהיה צריך לעשות מסירות נפש, כדי לא לעבוד בשבת. לכן הרבי, כאשר היה לו קונפליקט כביכול, בין מצווה של פיקוח נפש, לבין מצווה של חילול שם שמיים ברבים, שהדבר הזה יתפרסם וידוע בעיני כל, שהרבי נוסע בשבת, כמו פה שאנחנו רואים פרשת חוקות, את אותו עניין הזה, שכל הסיפור הזה של משה רבנו, שהוא לא נסלח לו הדבר הזה, זה בגלל שהדבר הזה היה נודע ברבים. הרי יש חטאים גדולים מזה, כמו שמשה רבנו טען כנגד השם, אפילו אם תיתן להם כל הבשר בעולם, לא יספיק להם, הקדוש ברוך הוא לא יכול לדאוג להם לבשר, היד השם תקצר, זה היה בין משה רבנו דיאלוג לקדוש ברוך הוא. וזה חטא גמור, גם כן, רש"י אומר, זה גם כן בעיה, שכביכול משה רבנו מפקפק, כביכול, עוד פעם, ביכולת של הקדוש ברוך הוא לספק מספיק בשר לכולם, והשם צריך לענות לו, היד השם תקצר, האם יש משהו שאני לא יכול לעשות? למה על זה הוא לא קיבל עונש? רש"י אומר, כי זה היה בינו לבין הקדוש ברוך הוא, לא היה גם חילול שם שמיים הרבים. ואילו פה, שכולם עומדים ומסתכלים, והקדוש ברוך הוא אומר לו לדבר אל הסלע, והוא בא ומכה בסלע, אז יש פה חילול השם. וזה מה שהפסוק אומר, יען אשר לא האמנתם לי להקדישני לעיני העדה. על אותו רעיון, גם הרבה, הרייץ, כשהיה לו את הדיאלוג הזה, אז הוא לא נסע והוא נשאר עוד כמה ימים בכלא, ולאחר מכן הוא עשה את הנסיעה לקסטרמה. ככה הרבה מתאר את העניין הזה. מסתנס של גימן תמון גם של שמש בגבעון דום. נו, תספרי אולי קצת על זה. תספרי, שיהיה גיוון, שיהיה גיוון. שיש גיוון, אתה משנה נושא, הוא כדבר. נגמור קודם עם הנושא הזה. אני רוצה לתרץ עוד תירוץ שמובא בשיחות של הרבי על החטא הזה. כי יש פה עדיין קצת קשה להבין את החור יאף, גם עם העניין הזה של התירוץ הראשון שהבאנו, שזה חילול שם שמיים. ואז אומר הרבי, שימו לב, הרבי היא מצטטת אבן עזרא. אבן עזרא על הפרשה אומר דבר מאוד מעניין. גם כן אומר, יש כאן פירושים רבים, תשמעו טוב מה הוא אומר. אך יש בדברי יחיד, מה הכוונה? בעבור שאמר לישראל, שימעו נא המורים, סרבנים, ובני אברהם, יצחק ויעקב, אומר לו אבן עזרא, אתם יודעים למה משה רבנו באותו רגע הוחלט שהוא לא ייכנס לארץ ישראל, וצריך מנהיג אחר שהוא יהיה ראוי? כי הוא לא האמין בעם ישראל באותו רגע. ועוד פעם, זה דברים קשים, וכמובן שמשה רבנו הוא צדיק הדור, אבל באותו רגע, וזה אבן עזרא כאן אומר, שבגלל שהוא אמר שימעו נא המורים מרדנים, כשהוא הלך הרי לדבר אל הסלע בהתחלה, אז הוא כנראה, הוא לא דיבר לסלע הנכון, ככה אומרים, כי הסלע הזה התערבב בין סלעים אחרים. ואז כביכול משה רבנו, הוא שמע רכרושים בקהל שם, כל מיני ספקנים, מכירים את היהודונים ככה שמתחילים לדבר, משה רבנו הזה, הוא מושחת, ככה אמרו. הוא הולך לחפש, למה הוא לא הוציא כבר את המים? זה לוקח לו זמן, זה לקח הרבה זמן כנראה. הוא מחפש נווה מדבר, שבמילא יש נביאה, הוא חופר שם בין האבנים, ואז הוא יגיד לנו שהוא עשה נס. אז משה רבנו התעצבן שהוא שמע הזה, ועיקר. ואז הוא אמר, שימעו נא המורים, מרדנים, לא יוצלחים, מה שנקרא. וכיוון שהוא אמר ככה, קרא לבני אברהם, יצחק ויעקב, ככה הבאי בן עזרא אומר, אז הוחלט שמנהיג תמיד צריך להאמין בעם ישראל. עד הסוף, לאורך כל הדרך, בכל יהודי, ולא משנים המעשה אשר הוא עושה כרגע, ובאיזה לבוש הוא מתלבש. אני אקריא לכם באגרות קודש, ובזה נסיים, כי נהיה מאוחר. הרבי כותב, מאמין אני בכל איש ואישה ישראלים שהם מאמינים בני מאמינים, כלשון חכמנו. ואפילו מי ששומר רק את המצוות שמקורם בשכל, נכון, יש כאלה שאומרים, מה שאני מבין, אני שומר. מה שאני לא מבין, לא מוכן, לא מקבל.
הישר, או רק מצבו יש אחד שאומר, הכי חשוב, בן אדם לחברו, זהו. אז יש כאלה שאומרים, רק את זה אני מקיים. בטוח אני שבעת קיום מצווה, אז עושים לב מה הרבי אומר על זה. הוא מרגיש בנפשו שזה הקשר שלו עם האבא וסבא וסב סבו. וזה הקשר שלו עם עמנו בני ישראל מימות עולם. במילים אחרות, אינני מאמין שיש מישהו מבני ובנות ישראל שהוא חילוני. מילה שאסור להשתמש בה היום. במובן שמשתמשים בו אתה. כלומר, מציאות חילונית שהרי הוא בן וחלק מגוי קדוש. אז רואים שהרבי, האמונה שלו הייתה עד הסוף בכל יהודי, והוא ככה חינך אותנו. אתם מכירים את, יש את ידידיה, העיתונאי. ידידיה מאיר. כן. הוא הבעל של... סיוון רהב. כן, אז כיוון שהוא... לא, אבל הוא גם אישיות מיוחד לפני עצמו, הוא עיתונאי מיוחד, הוא כתב טור, הוא פעם אחת קראו לאשתו, לתאילנד, לבנקוק, שהיא, אמרו לה, יש סדר ראשון, יש סדר שני, תדברו קצת וזה. אז הוא כותב בטור שהם חשבו מה זה ליל סדר. ליל סדר אצלנו בבית זה 10 איש, גדול 20, גדול מאוד 30, דמיינו להם 200, כאילו, חב"ד, תאילנד, 200 איש. בפועל הם הגיעו 2,000 איש באולם. עכשיו, אין מרצה שיכול לדבר מול 2,000 איש. איך עושים שם, או מסביר שם בטור, איך עושים את ה... או מסבירים לכולם מה לעשות? מרימים שלטים, שותים כוס ראשונה, מרימים שלטים באולם. כי אתה לא יכול לדבר מרחוק. ששני הורי השנה שעברה בליל סדר, לא השנה, השנה שעברה היה בשכונת התקווה, היו שם 800 איש. זה היה באולם של התעמלות, אולם כדורסל כזה. זה היה את המרצה שדיבר, וליד כל שולחן עמדו שני בחורים, וכל מה שהוא אמר, אז הם אמרו לו אותו שולחן, כי אחרת אף אחד באמת לא שומע. אבל שעות 800 זה לא 2,000. לא, ברור, אבל אני אומרת, זה... שעות לא קבוצה, ואיזה אחד אולי 800, 400, 500, 800. הקיצר, אז הגיע, הוא כותב בהתחלה שהוא... נעה בשוק. קודם כל מכמות אנשים, אבל אחרי זה מה שקומם אותו יותר, זה שהוא רואה, כן, קומם אותו, כך הוא יותר. הוציאו אנשים את הפלאפונים שלהם. בסדר, מצטלמים ככה ביחד, אינסטגרם, פייסבוק, מעלים, באמצע... אחרי זה, אחרי הסדר, שזה נגמר, והוא היה מדוכדך, הוא כבר לא הבין מה הוא בא לפה, למה הוא חלק מהדבר הזה, ויצא שכרו בהפסדו, ככה זה נראה. אז אמרו לו, עכשיו הולכים לעשות סדר בבית של הרב, אביל עליהם. זאת אומרת, המרחק בין הבית שלו לבית חב"ד זה חצי שעה הליכה. טוב, אז הוא מתלווה והולך איתו בחור בן 16, שהיה שם אחד התמימים שפעילים שם בסדר. אז הוא החליט להשיח איתו את הבעיה שלו, אמר לו, אני לא מבין, אתם, עלה לכם הסדר הזה מיליונים. מיליונים יש פה, יש כאן הפקת ענק. מה יצא לכם מזה? חילול השם? אנשים באמצע הסדר קמים, מצטלמים. מה זה? בשביל מה? מה עשית את זה? והבחור ענה לו, וככה הוא אומר, שמעתי מהבחור אור אחר, שאני לא הכרתי בחיים שלי. אומר לו הבחור, מה פירוש? אנחנו עשינו, גרמנו לכל האנשים האלה לקיים מצוות. הם אכלו מצה, הם שתו 4 כוסות של יין. הם ברחו פה, ברחו שם על המרור, על הזה מה שצריך. הם אכלו בהסיבה כמו השלטים שלנו. מה אתה רוצה? אנחנו גרמנו להם לקיים מה שהקדוש ברוך הוא ביקש מהם. וכשהוא שמע את זה, הוא אומר, אני פה ראיתי הסתכלות חדשה על יהודי של הרבי. למה רואים את זה פה בעומק? כאשר הרבי שולח אותנו, כל אחד מאיתנו הוא למעשה שליח איפה שהוא נמצא, שפרופסור גרין רצה לעזוב את האקדמיה ולדבוק יותר בעניינים רוחניים, הרבי אמר לו שלא יעזוב, כי איפה שהוא נמצא, רק הוא יכול להשפיע. היחידות הכי סמויות באים בלי מדים.
זאת אומרת, השוטרים עם המדים, זה במדרגה, זה כן, אתה יודע? זה השליח הרשמי. אבל כל אחד שנמצא במקום עבודתו, בסביבה שלו, בשכונה שלו, הוא סמוי. זה היחידה מובחרת. ולכן, זה הרעיון שאנחנו צריכים להסתכל על הפנימיות של יהודי. שמשה רבנו נקרא תורת משה. אבל אנחנו, יש לנו גנים. הגנים שלנו מגיעים מהאבות הקדושים. והתניה בפרק י"ח אומר, אף מי שדעתו קצרה בידיעת השם, היינו אחד שכרגע לא מבין כלום, בליל סדר מוציא פלאפון, מצלם מלא לאינסטגרם, זה בבילים שלנו, קצרה דעתו בידיעת השם, אף על פי כן, קרוב אליו הדבר מאוד, לשמור ולעשות כל מצוות התורה. אל תחשבו שמישהו שנראה לכם ככופר, כמישהו רחוק, שהמעשים שלו הולכים נגד השם ונגד תורתו, אתם חושבים שאין לו סיכוי? להפך. קרוב מאוד מאוד הדבר הזה אליו. מתוך מה? האהבה המסותרת שבלב כללות ישראל, שהיא ירושה לנו מאבותינו. כמו שירשנו את צבע העיניים ואת צבע השיער, ירשנו אהבה בתוך הלב שלנו מסותרת לקדוש ברוך הוא. כי האבות איננה מרכבה, ועל כן זכו להמשיך נפש, רוח, נשמה, לבניהם, אחריהם, עד עולם. אז רואים שמהחטא הזה למדנו שתי עניינים גדולים. גם החטאים במשה רבנו כביכול חטאים. עוד פעם, אנחנו לומדים עולם שלם. לומדים על עניין של קידוש השם. והדבר השני שאנחנו לומדים זה שאסור לעולם להתייאש מיהודי. לקרוא לו רשלן, לקרוא לו בשמות, גנאי כלשהם. כי ברגע שאנחנו מאבדים את האמון ביהודי אחר, אנחנו מאבדים את המקום שלנו, שזה מה שקרה למשה רבנו. שבאותו רגע הוחלט שמנהיג לא יכול להיות. כזה שמאבד.